פה מתחיל פרק אחר. דרך אגב, יש פה שאלה אם אני רציתי להגיע לעיירה. בדרך בחזרה עם השלון, כל הרכבת של 60 קרונות, יהודי פולין לכיוון רוסיה, לכיוון פולין מרוסיה, אז נעמדנו על יד הגבול בין רוסיה לפולין. ואני יודע שפה אני 40 קילומטר מהעיירה שלי. ניגשתי לקצין, בחור צעיר, ושאלתי אותו, מה נשמע בלנוויץ? הוא שאל אותי, האם אתה מלנוויץ? אני אומר לו, כן. הוא אומר, סע עם הרכבת ואל תעיז להגשת לשם, כי התנועה האנטי-סובייטית, בנדרופצי, בנדרה, היה מנהיג אוקראיני שרצה לעשות ארץ אוקראינה חופשית. הם יהרגו, הורגים את כל יהודי שפוגשים שם. וכמובן כל קומוניסט. יותר גרוע מאשר הגרמנים. מוטב לא לנסוע. כשחציתי את הגבול לפולין, הקבלת הפנים הייתה נוראה. מה שהיה כבר שמענו בזמן היותנו ברוסיה על המשפט נירנברג, משפטי נירנברג, ומה שנכתב בדרך כלל 90% חשבו שזו פרופגנדה רוסית. לא יאומן שככה התייחסו. לא יאומן, זה בלתי אפשרי. אבל הקבלת הפנים של יוצאי הפולנים שפגשו אותנו בתחנות הרכבת, מה? יש עוד כל כך הרבה יהודים? וזה היה כמובן לפני קלצה. אם אתם לא יודעים מה זה קלצה, אז בהמשך נגיע לזה. והיו גם בחורים שהציעו לי ללכת לקיבוץ. ביניהם בחור שהוא אומר, במרכז שלנו יש נתן בליז'ובסקי אחד, וישנו אנטיק צוקרמן, וישנו אלכסנדר וחפקה פלדמן, שהיא היום חברת לוחמי הגטאות, אותה לא הכרתי, אלכסנדר לא ידעתי מי זה, אבל אנטיק צוקרמן הזה, יצחק צוקרמן שהיה איתי בגרוכו בהכשרה, ונתן בליז'ובסקי היה חבר מרכז החלוץ הצעיר בוורשה, שאותו הכרתי היטב. לקחתי את הכתובת והתכננתי ישר ללכת לשם, זאת אומרת לא לנסוע, רכבת נסע לשטחים שהפולנים לקחו מגרמניה, ואני בקטוביץ ירדתי לא לבד. פה אני צריך לחזור, יש אישיות, אנשים שבכל סיפור אי אפשר לא לספר עליהם. באחד הימים, כשעבדתי בקולחוז עם עוד שני אנשים מבוגרים ממני, הם היו עוד בלבוש מרופט כבר של שנתיים עבודה, שלוש בעבודה פיזית. אני הייתי כמעט בבגדי מחנה. והם דיברו, מה יש לך, אישה, ילד, מאיפה, מבר שם, המקצוע, ואחד מספר, אחר כך באתו, של השני לספר. אני כבחור צעיר, כלפיהם שהם היו 30 פלוס, אין לי מה למכור, והוא אומר השני שיש לו אישה וחותנת. יש משהו טבעי לשאול איך קוראים לחותנת, מה זה מעניין אותי, איך קוראים לחותנת שלו. ואני שואל איך קוראים לחותנת, והיהודי הזה אומר לי, טברסקי. טברסקי היה, התחלת השושלת טברסקי זה רב נחום טברסקי, תלמידו של הבשט, שכמובן שאז לא ידעתי הרבה על זה, אבל מה שידעתי על ארבע אחים, נכדים של הטריסקר מגיד, המגיד מטריסק, ושהוא אחיו של רב דובדל מטלנה, וקחו את הספר
של החסידות של יל פרץ, ותראו מה כתוב שם על משפחת טברסקי, שאחד מהשושלת הזו, לפי דברי אחיותיי, כי אני לא זכר, זה עוד היה בזמן שאבי היה בחיים, היה מתחסן אצלנו בבית. יותר נכון, אנחנו במילה אחת, חסידי אדמור טברסקי. והם היו ארבע אחים, כל אחד בא לעיירה לאסוף כמה לירות לפי עונות השנה, שהיה ביניהם מחולק. ואני כילד עוד הייתי מביא את הקיגי שאמא שלחה לרבה, והרב היה מחלק שריים דווקא מהקיגי של אמא שלי, או שהייתי מביא דגי מלוח לשלוש סעודות, הסעודה השלישית לבית המדרש, שם היה הרב אומר את הטיש האחרון היה מסדר, ושתקתי. כי ברוסיה הסובייטית, כי יש אדם שלישי, על טברסקי לא מדברים. היינו לבד, שאלתי אותו, אדון ויינמן, תגיד, דרך אגב, ויינמן היה תלמידו של ראש הישיבת לובלין, של הרב שפירו, אחד התלמידים הטובים, שהלך שמאלה ועזב את הישיבה והלך לוורשה, שם פגש את בת האדמור, התחתן איתה, וגם היא הייתה דרך אגב קומוניסטית לא עלינו, וכמובן התאכזבו. אבל הוא היה אנציקלופדיה על שתי רגליים. ואנחנו התיידדנו. באחד הימים איכשהו הוא נפל לקרות על הצבא, ובאותו האזור הוא נסע ביזנס וכולי, ונפל, הוא לא חזר. והוא ביקש ממני דבר פשוט, יונה תדאג לבית ללחם, חשבון נעשה יותר מאוחר, אני דאגתי. ולא הייתי מאמין שאישה יכולה ככה להתאבל על בעל, כמו שהאישה הזו התאבלה על בעלה. ואני הייתי התומך גם הרוחני. איך אמרה לי האמא, אדון מיילר, אל תלך, אתה בביתי איכשהו מתביישת ממך, אני לא יכולה להיות לבד איתה. כך היה המצב, וככה חייתי איתם שנתיים. ואני הצטרכתי להיות השליח לחבר של בעלה בלודג', כשהגענו כבר ללודג', לדעת פרטים על בעלה ולהביא את בשורת איוב, שככה גם כן ידענו, אבל עוד איזה זיק של תקווה. ואני מסרתי למתוך של דבר את שתי הגבירות האלו לידיים של ידידים בלודג', והלכתי למרכז של החלוץ הצעיר, של החלוץ אז, ופגשתי את מי ש... את נתן בליז'ובסקי, ושאמרתי לו, שמעתי שישנו אנטיק ואיזה בחור שקוראים לו אלכסנדר, דוקטור אלכסנדר זה צבי מלניצר, וירחף כפולמן, הנה היא יושבת, עשינו הכרה וכולי. אז נכנסתי לפעולה, העידי אותי כמדריך של דרור בבנג'ין, ובסביבות קטוויץ, ביטום, הייתי, השתדלתי לעשות מה שיש לעשות, סביב עבודתו של צבי מלניצר, קוראים לזה גם בריחה, יש בריחה תנועתית, יש בריחה יותר במשטב אחר. בכל אופן, אחרי קלץ, קלץ פשוט היה פוגרום על יהודים, שעוד עשרות, 36 יהודים הרגו פשוט באמצע היום על יד שוטרים, ואף אחד לא פצה פה. ואז כל יהודי פולין החליטו, אלי שחשבו לא לעזוב, להסתדר עוד פעם על כל מה שנקרא פולין, החליטו לעזוב. למיתו של דבר
הרבה לא נשאר, כי המשטר סגר את הגבול לצ'כיה, ועברתי, בסך הכל הייתי חודש וחצי, חודשיים, ועברתי לאוסטריה, היה בגורלי להיות באוסטריה, באזור הבריטי, ולארגן מחנות. ואחרי שמארגנים את המחנות, רואים שאין מה לעשות במחנות. ואני אמרתי לשליחי התנועה, מאוד מכובדים, אני לא רוצה צבא חייב ללכת. צבא שחונה יותר מדי, הוא מתפורר. היו במחנה אחד, מה שקוראים קיבוץ, של בסביבות 200 חברים, ואיך אמר לי בליז'ובסקי, יונה, הכוונה זה להביא ארצה לקיבוץ 2,000 חברים. לי לבד היה 200, וזה הישג גדול. ואז התחלתי להעביר אותם לאזור אמריקאי, איפה שמאזור אמריקאי אפשר היה לעבור יותר לאיטליה. לתומנו חשבתי שזו מחרתיים אני בארץ. אבל זה לא היה ככה, זה היה כך שנתיים. אחרי האזור הבריטי נשלחתי לסמינריון בדיזלדורף. אני זוכר שאני נגד, הייתי, לא רציתי לנסוע בגלל דבר פשוט. אני אמרתי, אני חייב משהו יותר מהר להגיע ליגו, זה לא חשוב לי תחת איזה דגל. ימתי על זה, אם פשוט לזרז את העלייה. השליח הזה, זה לא מצא חן בעיניו. הוא היום אחד הפעילים בקיבוץ המאוחד. השליח השני, כן אדם מקובל בקיבוץ המאוחד. ואז שלחו אותי לדיזלדורף, ואני אף פעם לא ראיתי את עצמי פעיל, כי איך אומרים, אני ראית את עצמי כחורש, כיוגב. אבל על זה לשבת וללמוד, כשיהודים יושבים בין מחנות, בתנאים שישבו, אז זה לא הזמן. לא אני בכל אופן. ואני אמרתי את זה ליצחק טבנקין, אני עוזב. יצחק טבנקין הכיר גם את גיסי מיגור, הייתה לי עוד אחות ביגור חוץ מאשר הסבתא של צביקה. וכן, פה דבר אחד לא סיפרתי לכם ילדים. אחי עזב את הבית שבועיים אחריי. והוא הצליח לעבור לרומניה. הוא הצליח לעבור לרומניה והגיע ארצה ב-41. ב-41 הצטרף לקיבוץ אשדות יעקב עד שנת 60, וכמובן היום הוא פנסיונר תנובה בטבריה. ואז אמרתי, יש לי שתי אחיות וארבע קיבוץ, אני מתכנן גם כן להיות, אז עד לא דובר על קיבוץ לוחמי גטאות, כשעליתי ארצה הצטרפתי, אבל פשוט חזרתי. אז התחילו לדבר על עוריית יציאת מצרים, אבל אני חזרתי בחזרה לאוסטריה, ואז שלחו אותי לעבוד בבריחה והפלה על גבול בקבלת האנשים דווקא בצד האיטלקי.